זה תיק האיפור שלי, אבל את ממש לא צריכה את כל זה. אני פה כדי להגיד לך בדיוק מה את צריכה. נתחיל מזה שזה חובה בעיניי. משתמשת בספוגית לכל מה שקשור לקרמים, למוצרים שהם נוזליים, מייקאפ, קונסילר, ברונזר קרם, סומק קרם, וכל מה שקשור לפודר מתחת לעין זה יהיה עם פאף. מפה אני הולכת לתת לך עוד 5 מברשות בלבד בשביל להשיג את לוק האיפור הכי בסיסי שיש. אני אתחיל במברשת פודרה. תקשיבו, זאת מברשת של קרליין. יש לי אותה מעל לעשור, אני מחזיקה במברשת הזאת, אני מנקה אותה נונסטופ. נכון שיש לנו את הפאף, אבל זה לפודרות מתחת לעיניים הפאף. לפודרה שקשורה לפנים, כל דבר לפנים, אני אשתמש בה. מברשת שנייה. מברשת זוויתית. זאת מברשת סומק, ברונזר, קונטור. היא נותנת לי בדיוק את הדבר הזה שאני צריכה בשביל עצמות הלחיים, המצח, צידי האף. כאן אפילו אני קצת זורקת לפעמים מתחת מעל העיניים, אפילו גם פה. היא מצוינת. מברשת שלישית זה מברשת של היילייטר. היא יכולה לשמש אתכן להיילייטר, באזורים הגבוהים, על גשר האף. אפשר אפילו קצת לקחת מהברונזר ולעשות באזור הזה של האפף שלכן. מברשת מצוינת. עוד 2 מברשות. אחת היא מברשת שהיא טשטוש. אתם רואות מברשת לעיניים. מברשת טשטוש ואחת מברשת שהיא הנחה. אם אתם צריכות לצמצם, הייתי לוקחת רק מברשת טשטוש. פשוט עושה לי את הטשטוש הזה של צלליות. מברשת הנחה היא רק להניח את הצללית. נניח ויש לי צללית שהיא גליטר, צללית שהיא מנצנצת. אני פשוט מניחה איתה על האפף. וגם אם אתם לא משתמשות במוצרים לעיניים, אז לא צריך. מברשת אחרונה, שהיא גם לא מתאימה לכולם, זה מברשת זוויתית. מברשת לאייליינר, מברשת לטשטוש של אייליינר. מצוינת למי ששמה אייליינר נוזלי שהוא לא טוש. וזה הכל. אם תרצו שאני אלמד אתכן איך להשתמש בהם, תכתבו לי למטה, תעקבו אחריי לעוד תוכן, ותשתפו את מי שזה יכול לעניין אותה.